תגובות הזויות של הורים בקבוצות הורים. מישהו סיפר על כמה בת החמש שלו מפחדת מכל דבר. היא לא הולכת למערת הנטיפים, לעלות לרכבת, מה שגורם להם לחשוש מנסיעה ביולי-אוגוסט לחול כי היא תפחד. אז קבלו את מצד התגובות החכמות של אמהות מנסות בהורות. הייתי מתעלם ומגלה עניין רק שמתגלה צד אמיץ שמתעלם מהפחד. דרך אגב, ההתעלמות זו אלימות. אם למישהו לא היה ברור עד היום, כן? למה לדחוף בכוח? אתם כנראה הייתם חרדתיים כשהייתה קטנה, ולקחה את זה מכם. כאילו, מישהו אמר אנשי מקצוע בחסות ניסיון ולא למידה מעמיקה של שנים במקצוע החשוב הזה שנקרא ייעוץ וטיפול רגשי? סו לבד! תשאירו אקסטרים בבית. לא הבנתי. מה אקסטרים בנסיעה ברכבת? ולמה ברור לאנשים שהיא לא רוצה לנסוע? פחד משתק הוא לא הרצון שלנו בהכרח. אל תגידו לה שזו טיסה, פשוט תחליטו שנוסעים וזהו. הלכה הכנה מראש בתחושת השליטה ברגע אחד. נראה את ההורים אחרי עצה כזו מתמודדים עם חוסר באמון. מה הפואנטה שלי? תפסיקו להתייעץ עם אנשים שהם לא אנשי מקצוע. זה שיש להם ילדים לא אומר שהם יודעים להיות הורים. מסכימים איתי? תכתבו לי כאן ובואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים.